שלום חברים, כמו שהבטחתי, אני פותח ערוץ חדש של פינה, שאני קורא לה הכה את המומחה, פרק מספר 1. בשבוע האחרון פנו אליי לא מעט אנשים עם שאלות בנושא שנקרא קיול צב"ד, צב"ד, ציוד הבדיקה והמדידה. אז במקום לענות לכל אחד מהם בנפרד, ריכזתי את כל התשובות, אני אקליט, ואני מקווה שזה יעזור גם לאחרים. אז קודם כל, מה זה צב"ד, ציוד הבדיקה והמדידה? במהלך הבדיקות שאנחנו עושים, בביקורת קבלה, בביקורת בתהליך, בביקורת סופית, בביקורת אצל ספק, בתהליכים של פיתוח והורדת מידות, אנחנו משתמשים במכשירי מדידה. מה זה מכשיר מדידה? מכשיר מדידה זהו מכשיר שנותן לי נתונים לצורך קבלת החלטות. מה הבעיה? הבעיה היא שאם מכשיר מדידה ייתן לי נתונים שגויים, אני אקבל החלטות שגויות, וזה עלול לייצר מוצר או שירות לא מתאים, ואת זה אנחנו לא רוצים. אז מה אפשר לעשות? מה שאנחנו עושים זה קיול, calibration. מה זה קיול? בדיקה השוואתית של מכשיר מדידה אחד למכשיר מדידה אחר, המדויק ממנו בסדר גודל, שהוא עצמו מקוייל ברמה לאומית או בינלאומית. כאשר המכשיר נמצא מקוייל ומתאים לרמת הדיוק הנדרשת, יש סיכוי יותר גדול ששימוש בציוד הבדיקה הזה ייתן נתונים נכונים, ואז נקבל החלטות נכונות, ואז המוצר והשירות יהיה איכותי לשביעות רצון לקוח, שזו המטרה. מי רשאי לבצע קיול? אז התשובה היא שניים. הראשון, מעבדה מוסמכת לאיזו 17025. זה תקן שמגובה בחוק בישראל, חוק הרשות הלאומית להסמכת מעבדות, והחוק דורש שמעבדה שמוכרת שירותי קיול, חייבת שתהיה לה מערכת ניהול איכות מאושרת לאיזו 17025 על ידי הרשות הלאומית להסמכת מעבדות. ניתן להיעזר במעבדה שאינה מאושרת על ידי הרשות הלאומית להסמכת מעבדות, אם זו מעבדה למשל בחו"ל, שאושרה על ידי מי שאישר את הרשות הלאומית להסמכת מעבדות, שיהיה לנו איזושהי traceability של התעודות. מי זה השני? השני, מותר לעשות קיול פנימי. הארגון יכול לקייל את מכשירי המדידה שלו לבד. לצורך כך, היינו מצפים שמי שיבצע את הקיול יעבור הכשרה והסמכה לבצע קיולים, והוא יעבוד לפי הדרישות של איזו 17025. מה זה אומר הוא יעבוד? הוא לא צריך לבקש מהרשות הלאומית להסמכת מעבדות לאשר את הקיול העצמי, אלא הוא צריך לקרוא את התקן ולעמוד בו. למשל, יש דרישה לאקלום. מה זה אקלום? אני רוצה לקייל מאזניים דיגיטליות אנליטיות, הם היו בחוץ ב-31 מעלות צלזיוס בשמש, לפני שאני מקייל אותם, אני שם אותם בטמפרטורה של 21 מעלות, בלחות מוגדרת למשך 24 שעות, והרעיון שמסתתר מאחורי זה, הוא שמה שגורם למאזניים הדיגיטליות האנליטיות לתת לנו ערך, זה איזשהו מתמר ממתכת, שהופך לחץ למשקל. המתכת ביום חם מתרחבת, ביום קר מתכווצת, ולכן זה משפיע על הקיול. ולכן, אם הדרישה היא לעשות אקלום, גם בקיול פנימי יהיה אקלום, גם בקיול פנימי תהיה השוואה למכשיר מדידה המקוייל, המדויק בסדר גודל מהמכשיר הנדרש קיול, והוא צריך להיות עם דוח קיול כנדרש, וצריך לבדוק את רמת אי הוודאות של המדידה, כל הדברים שנדרש לעשות בקיול. אז אני מסכם, שניים יכולים לבצע קיול, הראשון זה מעבדה מוסמכת לאיזו 17025, והשני זה גורם בתוך הארגון שיעמוד בדרישות, הוא לא צריך מערכת ניהול איכות מאושרת על ידי הרשות הלאומית להסמכת מעבדות. איך אני יודע אם מכשיר מדידה הוא מקוייל או לא? שני דברים נותנים לי את המידע. הראשון, מדבקת הקיול. איזה מידע מקובל שיש על מדבקת הקיול? תאריך קיול, תאריך הקיול הבא, זיהוי המקייל, זיהוי המכשיר, סטטוס, שמיש, פסול, מוגבל. את המידע הזה אנחנו רואים גם בדוח הקיול. ישנה דרישה שמדבקת הקיול תהיה במקום גלוי לעין, או על מכשיר המדידה עצמו, ואם המכשיר עצמו לא יכול להכיל את השטח של המדבקה, אז על הקופסה שבתוכה יש את המדיד go not go, למשל, שעבר קיול ואי אפשר לשים עליו מדבקה. למה נדרש לשים מדבקת קיול על המכשיר?
כי האחריות שלא להשתמש עם מכשיר מדידה שפג תוקפו או לא קוייל, היא על העובד. ואנחנו לא רשאים לצפות שהעובד יעלה למשרד של המנהל כדי לבדוק את הדוח. יש לו את המכשיר ביד, על המכשיר עצמו הוא צריך לראות את המדבקת קיול, היה והמכשיר לא מקוייל או פג תוקפו, אסור לעובד להשתמש במכשיר המדידה. השאלה הבאה שנשאלתי זה כל כמה זמן צריך לקייל את מכשירי המדידה. אז קודם כל מי שקובע זה לא מאבד את הקיול, יש להם אינטרס לעשות קיול כל יום. בנוסף לכך הם לא מכירים את הארגון, הם לא מכירים את המוצר, הם לא מכירים את הנסיבות. מי כן מכיר את כל הדברים האלה? הגורם האחראי בתוך הארגון שמוגדר בנוהל. כל כמה זמן לקייל. הפרמטרים שהוא צריך לקחת בחשבון הם הפרמטרים הבאים. א', המלצת היצרן. נקודת המוצא היא שמי שיודע הכי טוב איך בנוי המכשיר ומה רמת הדיוק שלו ואיך צריך לטפל בו זה היצרן, וצריך לקחת בחשבון את ההמלצה שלו. ב', תדירות השימוש. יש הבדל אם אני משתמש במכשיר פעם בשנה או 10,000 פעם ביום, לגבי הסיכון שהוא יצא מקיול. ג', רמת השחיקה בזמן השימוש. יש הבדל אם אני בודק עם הקליבר חבילת מרגרינה או פלדה מחוסמת. פלדה מחוסמת, עם הרבה בדיקות, יכולה לשחוק את הלחיים של הקליבר. ד', תוצאות הקיול הקודם. אם בעבר כל הזמן התוצאות במרכז הטולרנס, אז יש לי ביטחון גדול, אבל אם אני לאט לאט מתקרב לשוליים, צריך לקחת את זה בחשבון, לפעם הבאה שצריך לבצע קיול, כדי שלא נצא מהגבולות. דיוק המדידה הנדרש, איזה שימוש אני עושה עם המכשיר הזה? ולכן התשובה הנכונה היא תשובה ו', כל התשובות נכונות. עוד ציפייה היא שכאשר מגיע דוח קיול, אותו גורם מוסמך בארגון צריך לעבור על הדוח, ולהשאיר סימן שהוא יישאר אותו, על ידי חתימה, חותמת או סריקה וכל דבר אחר. למה? מכיוון שמי שבאמת מאשר זה לא מעבדת קיול. אותו גורם מוסמך צריך לקחת בחשבון ולהסתכל על התוצאות, מה הסטייה המקסימלית המותרת, מה הסטייה המקסימלית שהתקבלה, מה רמת אי הוודאות של המדידה, נושא כבד שאולי נקדיש לו פרק נפרד, ורק אחרי שהוא רואה את כל המידע הזה, והוא יודע לאיזה מטרה משמש המכשיר, הוא רשאי או לאשר או לא לאשר את דוח הקיול. עוד שני נושאים. ישנה דרישה שאם במכשיר מדידה יש כפתור כוונון או איזשהו אלמנט שמיועד לטכנאים לתקן את המכשיר, הכפתור כוונון הזה צריך להיות נעול או סתום או עם פלומבה, כדי שבשגגה לא יעשו שימוש לא ראוי בכפתור הזה. ומה עוד יש לנו בקיול ששאלו אותי לגביו? כן, חשוב. האם צריך לקייל את כל מכשירי המדידה? אז הנורמה, ה-good practice אומר ככה, ישנם 3 סוגי מכשירי מדידה בארגון. 1, מכשיר מדידה הנדרש למדידה על ידי הלקוח או על ידי החוק, או על ידי הארגון עצמו. אם אנחנו נדרשים לבדוק מידה מסוימת, שמופיעה בדרישות הלקוח, בדרישות רגולציה, או שאנחנו החלטנו שצריך לבדוק, המכשיר הזה חייב להיות מקוייל. 2, יש מכשירי מדידה שהם לאינפורמציה, אינדיקציה בלבד. ניתן דוגמה, יש לי בדיקת אטימות בוואקום, יש לי איזשהו אקווריום מזכוכית, מלא מים שבתוכו אני עושה את הבדיקת אטימות, על גבי האקווריום יש מד ואקום, המד ואקום הזה חייב להיות מקוייל. אבל יש לי צנרת על הקיר של ואקום, ומה שחשוב לי לדעת האם הוואקום או הלחץ אוויר עובד, לא עובד, go, not go. במקרה כזה אני יכול לשים מד לחץ, ורק לראות אם הוא עובד, לא עובד. מכשיר כזה נדרש לבדיקה תקופתית, ואני צריך לשים עליו מדבקה, מתי הוא עבר את הבדיקה התקופתית, ואם הוא היה תקין, כי הוא לאינפורמציה, אינדיקציה בלבד. אם כך, מהו הסוג השלישי? אם זה לא מכשיר שמשפיע על האיכות, חייב קיול, וזה לא מכשיר לאינפורמציה, אינדיקציה בלבד, זה אומר שזה מכשיר מיותר. ואז צריך או לפרק אותו או לחסות אותו. למה? למה לחסות? כי אם אני אגלה שמרימים את הכיסוי כדי לראות מה המידה, אז סימן שהוא לא מיותר, סימן שהוא דורש או קיול או בדיקה תקופתית. ובכן גבירותיי ורבותיי, זה היה הפרק הראשון
בערוץ או בפינה הכה את המומחה, מכיוון שזה הפרק הראשון, חשוב לי להשתפר ולשמוע מכם פידבק. היה מעניין, חשוב, מיותר, ארוך מדי, קצר מדי. אתם רוצים את זה בחרוזים? אז בבקשה, תשאירו לי פה למטה משוב על השביעות רצון שלכם מהפינה, וזה ישפיע על הפינות הבאות. תודה רבה, מחנן מלין, שיא האיכות בעם. חייבים להזמין אותו, יעלה כמה שיעלה.